מאוד נהניתי מההנגאוט הראשון שלנו. פשוט cool to hang out with you guys. עכשיו יש לכם עוד הזדמנות לדבר איתי יחד עם דמון מלט רגע לפני המשחק הראשון בטופ 16 נגד ג'לגריס קוברה. להשתתפות כנסו לעמוד הגוגל פלוס שלנו, הוסיפו אותנו למעגלים וסיפרו לנו מה אתם חושבים שהם המפתחות לניצחון נגד ג'לגריס. אני מחכה לכם.